בוא תסביר לי איך, בוא. אני צריך ללחוץ הרבה, רציף כאילו? פעם אחת ללחוץ וזהו? פעם אחת, אתה רואה שזה אדום והמספרים שניות רצות, זה מה שזה מקליט. בזום רחוק. على دور على יש! שתיים בקורה, ליבר אתה את השחקן ההפוך. שתיים בקורה, חיים אתה את השחקן ההפוך. גדול. לא שלוש, חיים אתה נשאר. אל תשכח. לא ליבר, לא נורא, לרדת! לא חיים! תחזור יותר מהר פה. יותר מהר. תן למטה. תומר. הלאה. ליבר. כל אחד. וואי! סתובב שתוכל לראות את הכדור. על הצד! טוב תומר, חזק, עמוד. טוב תומר. עמוד יציב, בלי ידיים, בדיוק. טוב תומר. שואל, לאט. תן לשלם. טוב. טוב. תנצל אותו. חזק. שוט. סר! תבודד. נזכור. הלאה. לא למהר, זמן שלך. מותר לו, לכם. הלאה, נזכור. בוא. הלאה, ליבר בריצה. הלאה, צא מהמגרש. חזק, יאללה. לפתוח, דורון? זה מה שאני אומר. זה לא היה שם, זה לא היה גם אם הלאה. אז תהיגה. תמות! דברו, לא נורא. יאיר, סובב. פרצוף לכיוון הכדור, יאיר. תומר נשאר. עזוב חלוץ. נותר לו יד. תבודד. טוב.
שון. טוב יאיר! טוב יאיר! קרקע! יד! שימו לב, חוץ שתיים! יאיר, פרצוף תמיד לכדור ולאימא. אורה, יאיר, אתה לא שם לב! עכשיו בטוב אותו, תומר לוקח. הלאה. שים לב, כל הזמן. תומר, שים לב לשחקן שלך, תומר. הלאה, לסגור! זה בודד. הלאה, ופותחים, תומר, עמד עוד. עמוד יציב. טוב יאיר. אתה לבד עליו! טוב יאיר, לך! אתה מגיע, לך. יאיר לחזור. תסתכל על המסירה. יאיר. שימו לב, חיים, שים לב. תסתכל, לשתיים. בוא אליי. יאיר, בוא אליי בריצה. תוציא קרן ממנו! פנדל! טוב שלב! תומר, סתובב אבל! ראשון! הוא איזה בכדור ראשון! טוב! היי, צחק חזק. מה יש? הלאה, תומר! גדול, הלאה! טוב, חזק, לא לתת! זה כדור שלך! תומר, שלב! חיים, כנס שום דבר! רק לעמוד! הנה בוא דקה! תסתכל אבל! תתחילו תנועה, תודד אותו ליבר, אל תבוא אליו, תומר! גם בזה, כך, חיים ליבר תהיה למעלה, תומר ותום אתה באמצע! בוא לך, דניאל! אתה קשר באמצע! לעזוב להם! הולך עליך נועם! תומר! תומר דרסם! בוא תומר, בריצה מהירה! מהר! תומר! ענק, תומר, ענק! חיים! אתה השחקן הפנוי באיזה צד? פה, חיים, פה! על הגל, חזק אפי, יאללה! אביב! אביב! ידיים! רגע, טוב! הלאה, עכשיו לבודד! שתיים אפס לנו. איזה שתי גולים פתאום, אתה נפתח. איזה שחקן הוא נהיה פתאום. הוא היה חלש, אחי, לא יודע איך הוא נהיה שחקן ככה.
שימו לב, שימו לב. תחשוב גם, תראה דורה. אחורנו. כולם עברו אליהם, נעתי, כולם, הבזונות האלה. לעמוד יציב. שים לב, שלם, שים לב. לא שתיים שמה. שלמה, אתה לא עוזב את 4. שלמה, אתה לא עוזב אותו. טוב. לירן חוזר, אבו צא. יופי, 3. נו מה, נוסעים את זה, שלמה. לא רע, חזק. חיים למטה, חיים למטה. שלם. כן. ביום גיבוש. הראל, איך מחבים, הראל? איך מחבים? מה נשמע? ללחוץ על האדום? על האדום? נראה לי.